בדיעבד אני יכולה להגיד שזה מזל שנכנסנו לפנימיה, כי אם הייתי גודלת בבית, לא חושבת שהייתי מגיעה למה שהגעתי היום. אמונה נורא כיוונו אותי בדרך של הנכונה, להגיע לאן שאני הגעתי היום. אם זה מבחינת לימודים, מבחינת העשרה. יש לך שם חוגים ועזרה עם הלימודים ומדריכים שיושבים איתך אחרי צהריים ללמוד. עוזרים לך עם השיעורי בית, יושבים איתך. את הדברים האלה לא היה בבית. לא הייתה את העזרה הזאת של לדרבן את הילד ללמוד, להתקדם. אוכל חם כל הזמן, בבוקר, צהריים וערב. זה דברים שהיו חסרים בבית. קיבלנו את כל המעטפת, הרגשתי שאני נורא מתפתחת שם. אז קיבלתי שם בעצם הכל, מסגרת שהיא בית. מהבוקר עד לילה רק סביבך, הם דואגים לך לסדר יום, להכל.